דן שוכב במיטה חצי מת, לא זז, אישה חולה מגיעה למרות הכל. תודה, גבי. זה אגב קצת אירוני של האדם ששוכח ימי הולדת, ימי נישואים, ולעשות כביסה קוראים זכר, נכון? זהו, אני לא אגיד יותר דברים רעים על פרק, די, מספיק. טוב, עכשיו אני רוצה להתנצל על זה שאני אעמוד על הזמנים כאן, כי יש לנו יום באמת מאוד מאוד לחוץ, ולכן יכול להיות שאני מדי פעם אכנס וקצת אלחיץ את הדוברים, אני מתנצלת בפני הדוברים, ורוצה להזמין לכאן את הדובר הבא, אלעד גולדנברג, מנהל הפעילות העסקית eBay ישראל, איזה תפקיד נהדר. אלעד והיחידה שבראשו פתחו בפני מותגים גדולים ועסקים רבים מישראל, שווקים גלובליים חדשים לצד קידום חוויית הקנייה באונליין, והוא רואה את הנשים כמובילות את תרבות המסחר העולמי החדש, נכון? בישראל ובעולם כולו. בואו נשמע למה. בבקשה אליי. שלום לכולן, בוקר טוב. אני חייב להגיד שכשהזמינו אותי לפתוח את הוועידה הזאת, אז מאוד התרגשתי. אור. מאיר עליי הכל? אוקיי. כשהזמינו אותי לפתוח את הוועידה הזאת התרגשתי, ואני אספר לכם למה. מתחוללת היום מהפכה בקניות באונליין בעולם. תחשבו על זה שמדי יום יש מאות מיליונים של אנשים שנכנסים לאינטרנט וקונים מוצרים. זה מתקיים בכל מקום בעולם וזה קורה גם בארץ. מה משותף לכל האנשים האלה? זה שמרבית המקומות, רוב הקניות מתבצעות על ידי נשים היום. תחשבו על זה שבאולם הזה יושבות אותן נשים שיניעו את המהפכה הזאת, גם של הקניות וגם של המכירות באונליין. ומבחינתנו זה מאוד מרגש להראות לכם את מה שקורה בעולם הזה ולתת לכם רעיונות איך אתן יכולות להשתלב בו. אז בואו נתחיל. אנחנו נדבר היום על המסחר העולמי החדש. אני מנסה לא להשתמש במונח מסחר אלקטרוני. זה מונח ככה שאתם תראו שעוד שנה, שנתיים, שלוש, הוא יישמע כל כך מיושן ולא עדכני. ולמה זה? כי יש היום חיבור בין המסחר החדש לישן. הצרכן היום הוא צרכן אחר מזה שהיה עד לפני כמה שנים. תחשבו על עצמכם. אנחנו משווים מחירים לפני שאנחנו מבצעים רכישה משמעותית, אנחנו משווים את המחיר באינטרנט והולכים לחנות ומבצעים רכישה. בזמן שאנחנו נמצאים בחנות, אנחנו יכולים להסתמש עם מישהו קרוב אלינו, לשלוח תמונה של המוצר, לבדוק כמה המוצר עולה באינטרנט ולבצע את הרכישה בזמן שאנחנו בחנות פיזית. הגבולות בין העולמות האלה מתשתשים, והמסחר החדש ייראה כזה שאין בו גבולות, בין המכשירים, בין הממשקים, אלא אנחנו פשוט קוראים לו מסחר. ואיפה ישראל בכל העולם הזה? אז גם בתחום הזה ישראלים מובילים, ואני אספר לכם קצת על מה שקורה כאן בישראל. רציתי לשאול אתכם, כמה אתם הייתם מעריכות שאחוז מהאוכלוסייה הישראלית קונה באינטרנט? קצת, הרבה? הרבה. בטח הרבה, כי אמרתי לכם שזה הרבה. לפי החבילות בדואר. כמה זה הרבה? כמה הייתם אומרים באחוזים? 50, 40? פחות, מעל 60? יש כאן 80? יש כאן תשובות קצת יותר נועזות של מישהי שאמרה 80? אני מבטיח להראות לכם גם את המספר הזה בהמשך. עוד כמה דברים ככה על סדר היום, אני אספר לכם יותר על הפעילות שלנו של eBay בישראל, על כמה מספרים מאוד גדולים שקורים בעולם הזה של המסחר החדש, ואני מבטיח שיהיה לכם מעניין. מה שחשוב לי, תראו, זאת מצגת עם המון המון דוגמאות, היא רצה די מהר, ונורא חשוב שתנסו לקחת נושא אחד או שניים, נושא אחד שהתחברתם והוא קרוב אליכם, כדי שתוכלו לקחת אותו לעסק שלכם, וזה לא משנה אם אתם מוכרים היום באונליין, מתכוונים לעשות את זה, או בכלל קיימים בעולם יותר מסורתי ועולם שכולו אופליין. הטיפים פה הם יותר כלליים והם יפתחו קצת את הראש לעולם החדש הזה שנוצר. אז אנחנו נתחיל את ההרצאה במספר הכי גדול שאני אראה פה. טריליון וחצי דולר זה היקף העסקאות של האונליין נכון לשנה הזאת. שמעו, זה המון כסף. מי שמנסה להבין קצת בפרופורציה כמה זה, זה קצת יותר מתקציב המדינה שלנו. לא, למי שמבין זה המון המון יותר, זה כמו כל אירופה בערך. המספר הנוסף והמעניין הוא זה ש-58% מהסכום הזה שייך לקניות של נשים. תחשבו על המספר האדיר הזה של טריליון דולר קניות בשנה. עכשיו תבדקו את החשבונות של הכרטיס אשראי ו... אני לא יודע איפה הכרטיס אשראי שלי בזמן שאנחנו מדברים, אבל אולי הוא אצל אשתי כרגע.
כשאנחנו מסתכלים על מה קורה בעולם הזה, אז זה עולם שצומח מהר. תראו איפה הוא היה לפני כמה שנים, ותראו איפה הוא יהיה ב-2017. הוא יגיע ל-2.5 טריליון דולר, וזה ממש מעבר לפינה. זה עוד שנתיים מהיום. אני רוצה לספר לכם קצת על eBay ומה אנחנו עושים בישראל. אז קודם, שני נתונים שלדעתי הם באמת מדהימים על eBay העולמית. יש לנו נכון להיום 150 מיליון לקוחות ברחבי העולם, והערכה היא כי בערך 1.5 מיליון אמריקאים מתפרנסים מ-eBay. זה אומר שזאת העבודה שלהם. אחרי 3 שנים של פעילות בארץ, אני יכול להגיד לכם שבישראל יש כמה אלפי אנשים שעושים את זה, ואני הולך לספר לכם קצת יותר עליהם גם היום. מה אנחנו עושים בישראל? אנחנו יושבים קודם כל בנתניה, קצת אחרי איקאה, במקום קיקה, ולמי ששואל, אין לנו תוכניות להיכנס לתחום הריהוט כרגע, אבל יושבת שם בעצם מרכז פיתוח מאוד גדול של 250 עובדים, שמה שהם עושים זה ליצור את חוויית השימוש העתידית במסחר האלקטרוני. חלק מגוף מאוד גדול ומשמעותי ב-eBay העולמית. מה שאנחנו עושים זה מנתחים את מה שעובד ודואגים לשפר אותו, ומחפשים את מה שחסר ודואגים ליצור אותו. זה מה שעושים פה 250 איש בישראל, ואנחנו מאוד גאים על הפעילות הזאת. בצד הפעילות הזאת יש את הפעילות העסקית שאני מוביל, שנכון להיום אנחנו משרתים עשרות אלפי ישראלים שמוכרים ב-eBay ומאות אלפי ישראלים שקונים. אני רוצה לתת לכם קצת נתונים על נשים במסחר העולמי. אז בכלל שמדברים על אונליין ולאו דווקא נשים שעושים ממוצע של הצרכנים, צרכן האונליין הממוצע הזאת אישה בת 42. זה נתון מדהים בגלל מה שסיפרנו קודם על המספרים, אבל זה לא הכל. נשים מבלות יותר זמן בקניות מגברים. גברים, רוב הקניות שלהם הן מאוד פונקציונליות ונקודתיות. נשים מקבלות השראה, מחפשות. תחשבו גם על קניות בעולם הפיזי, האופי עובר ודומה גם בעולם הווירטואלי. ונתון מעניין מאוד הוא על נשים בנות 55 פלוס, שהן דווקא האוכלוסייה שמבלה את הכי הרבה זמן בקניות אופנה באינטרנט, כ-80 דקות בחודש. כשמנסים להבין את הנתון הזה הוא די ברור, כי בעולם האופליין, נשים בגיל הזה מקבלות הרבה פחות תשומת לב וסבלנות שהן רוצות בחנויות האופנה, ובבית יש להן את כל הזמן בעולם לקבל את ההחלטה ולקחת את הזמן ולהחליט מה הן רוצות לעשות בלי שאף אחד יעיץ בהן לקבל אותה. אז אנחנו דיברנו קצת על מספרים עולמיים, ואני רוצה להגיע למספרים של ישראל. אנחנו ארץ קטנה עם אונליין, שעשוי להפתיע את כולכם. אז במחקרים עולמיים ישראל נמצאת בין 3 המדינות המתפתחות ביותר בעולם ביבוא באונליין, ואמרתם שאתם רואות את החבילות בדואר, וזה נכון. יש יותר ויותר חברות שנכנסות וישראלים באים איתם באינטראקציה, יותר תחומים, מגוון עצום של קניות ומחיר קנייה שהולך ועולה עם השנים. אז למספר ששאלתי אתכם בתחילת ההרצאה, כמה ישראלים קונים באונליין, אז זאת התשובה. 91% מהישראלים קונים באונליין. אם תמירו את זה למספרים... הגולשים, בוודאי. זה אנשים שמחוברים לאינטרנט. כשאנחנו... איזה התרגשות. כשאנחנו מדברים מספרית, מדובר על 2.5 מיליון ישראלים. זה נתון מדהים וחסר תקדים. שימו לב, מקרב הגברים 96% קונים באונליין, מקרב הנשים 85%. יש לנו לאן להשתפר. המוצר הנקנה ביותר אצלנו ב-eBay ב-2012 היה קייסים לסמארטפונים. אני בטוח שהרבה מכן התחילו את הקניות שלכם באינטרנט בקנייה של מוצר מאוד זול. אבל ב-2013, כשבדקנו מה המוצר הנקנה ביותר, הם הסמארטפונים. תחשבו על השינוי בתודעה הצרכנית של לקוחות שמוציאים 2 או 3 דולר, ואחרי שנה הלקוחות האלה מוציאים 700 או 800 דולר על מוצר הרבה יותר יקר ויותר משמעותי להן. זה שינוי מאוד מאוד גדול בצריכה של הישראלים באונליין. איפה ישראליות קונות? אז עשינו על זה סקר ושאלנו את הישראליות איפה קניתן או איזה אתרי מסחר אתם מכירות, ואלה התשובות. 88% אמרו eBay. במקום השני, וואלה שופס, גרופון, אלי אקספרס הענקית הסינית עם 31%, אמזון, נקסט ואצי. פה ישראליות קונות, ואני בטוח שכל אחת מכן התנסתה בלפחות, לפי הסטטיסטיקה לפחות, באתר אחד, ומי שלא התנסתה לפחות ב3 מתוכן, אני מציע לכם לעשות את זה. חשוב לראות לאן העולם הזה מגיע, להתנסות, לחוות את זה, להתחיל את זה מתישהו, ולהיכנס לזה יותר, כי זה הולך להיות חלק בלתי נפרד מהחיים שלנו. דגמנו גילאי 18 ומעלה. ככה נראה יום בחיי eBay. תסתכלו על המספרים המדהימים האלה שישראליות קונות כל יום.
360 שעוני יד, 412 זוגות עגילים. זה מספרים מדהימים והם רק הולכים וגדלים. אז שאלנו גם את הנשים באיזה קטגוריות הן קונות, ובואו נראה איפה המובהקות היא יותר גדולה אצל נשים. אז במוצרים לבית ולמטבח, נשים מובילות עם 47% על 37% של גברים. בביגוד והנהלה הפער הוא מוחץ, 60% מהנשים קונות ביגוד והנהלה באינטרנט. תכשיטים, נשים גם מובילות עם 18%. וקטגוריה גברית מובהקת ומאוד סטריאוטיפית, לא הפתיעה גם פה, חשמל ואלקטרוניקה, כמעט שני שליש מהגברים, אבל הנתון המדהים לדעתי הוא שכמעט מחצית מהנשים קונות חשמל ואלקטרוניקה באונליין. הקטגוריה האחרונה היא בכלל מפתיעה, לא בגלל הגודל שלה, כי כרגע המספרים הם עוד קטנים, זה אביזרים וחלקי חילוף לרכב. תחשבו על זה ש6% מהנשים אמרו שהם קנו אביזרים או חלקי חילוף לרכב. זה אומר שבערך מהקהל שנמצא פה היום, 40-50 נשים הזמינו באינטרנט בשנה האחרונה אביזרים או חלקי חילוף. זה מראה איך התודעה הצרכנית שלנו משתנה. וגם את הפריט הכי חשוב להרבה נשים, הם הזמינו אותו באיבי השנה, את סמלת החתונה שלהן. אז יותר מ-1,200 נשים התחתנו השנה בסמלות חתונה שהם הזמינו באיבי, בלי למדוד, בלי למשש, והן היו מרוצות וסיפרו לחברות. ואם כבר בחתונות עסקינן, אז יש חתונה שלמה של ישראלים שהתחתנו ממש לאחרונה והם תכננו את כולה באיבי. מסמלת הקלה, הזמנות, דקורציה, מתנות לאורחים, הכל קורה שם. שיתוף פעולה מעניין שעשינו בארץ עם סלונה, שהוא אתר שבמהותו פונה לנשים, יש לו כמיליון משתמשים ו85% מהם הם נשים, זה בעצם לעזור לנשים להגיע למוצרים בתוך איבי. יש לנו 800 מיליון מוצרים כל רגע באתר. קשה מאוד למצוא שם משהו, בטח אם את לא יודעת מה את רוצה ובא לך לעשות שופינג. שלוש דקות. ומובילות דעה בעצם מעצבות את הקולקציות האלה בשביל אנשים ועוזרות להם לבחור. המסחר הופך להיות יותר חברתי וקבוצות שלמות סגורות לנשים בלבד היום עוזרות לכן למצוא מה שחסר לכם, ממליצות אחת לשנייה איך לעשות את זה. אבל הישראלים לא רק קונים, הם גם מוכרים ועושים את זה בצורה מדהימה. וכשבדקנו את הנתונים בשנה שעברה גם, בכל 50 שניות ישראלי מכר מוצר לעולם דרך eBay. כשבדקנו את הנתונים האלה השנה, זה כל 14 שניות. זה פי 3.5 ישראלים מכרו יותר לעולם השנה משנה שעברה. ישראלים וישראליות חזקים מאוד במוצרים למטבח, לבית, לייפסטייל וקולקציות, אלה קטגוריות מאוד נשיות. ויש סיפור אחד שרציתי להראות לכם שהסרטון יספר אותו הרבה יותר טוב ממני, אז בבקשה. היי, אני טלי אלוני, אני בעלים של חנות גדולה באיבי להלבשה התחתונה. אני מוכרת להלבשה התחתונה לכל העולם, אך ורק באיבי. כמו שאתם רואים, אני עובדת מהבית. אני בעלת העסק, אבל אני גם מובילת הסחורה, מאחסנת אותה, נותנת שירות לקוחות, גם אורזת משלוחים וגם מוציאה אותם. היתרון הגדול מבחינתי היה אפשרות להקים את העסק מהבית ולהתחיל בקטן, לגדול בהדרגה, וכמובן כל הזמן מקוות להצלחה. הקשר עם מי בישראל חשוב במיוחד. קודם כל, אני לא צריכה להתקשר לחו"ל ולקבל מענה מבן אדם שלא מכיר אותי. יש לי אשת קשר בארץ שזמינה בשבילי בכל עת. הדבר הזה יצר שינוי משמעותי בעסק שלי ודחף אותי למקומות אחרים. אני ממליצה לאחרים להאמין בעצמם, פשוט להתקדם צעד צעד, ללמוד ולהתפתח. לא לצפות לניסים כי זה תהליך ארוך, אבל בהחלט אפשר להצליח בזה. בנוסף, אני מנהלת בהתנדבות את פורום eBay ופייפל בתפוז. הפורום משמש מקום מפגש לקונים ומוכרים שיש להם שאלות לגבי הפלטפורמה. אני מאוד אוהבת לעזור לאחרים ומאוד נהנית מהפעילות בפורום ורואה בה אפילו סוג של שליחות. אני חושבת שאני יכולה לעזור להרבה מוכרים ועסקים אחרים לקדם את עצמם. תודה רבה, וזה מגיע לטלי, נמצאת פה בשורה ראשונה, ואני מזמין אתכם לפגוש אותה ולשמוע יותר בהפסקה. אנחנו כבר מסיימים, ולא רק עסקים קטנים, אלא גם עסקים מאוד משמעותיים ומותגים ישראלים מוכרים היום באיבי. רשת האופנה אסוור לדוגמה פתחה חנות ממש לאחרונה, על רשת ההלבשה התחתונה בוניטה דמאס, טבע נאות, שורש, כבר נמצאים שם ופוגשים 150 מיליון לקוחות. אז מה אני רוצה שתיקחו מההרצאה הזאת? יש עולם חדש שנולד והוא עולם של מסחר אלקטרוני, הוא מחבר את האופליין והאונליין ופותח הזדמנויות חדשות לאנשים בהמון תחומים שלא חשבתם עליהם.
אני מקווה שכל אחת תוכל למצוא את הייעוד שלה באונליין כקונה, כמוכרת, להתחיל את האינטראקציה הזאת וללמוד יותר. אני רוצה להשאיר לכם את הפרטים שלי, אתם מוזמנות לצלם את השקף הזה. הלינק למעלה הוא בעצם לפורטל המוכרים של eBay, שיש שם מידע על איך לפתוח חנות, איך להקים חשבון ואיך להתחיל לנהל בעצם פעילות באונליין. יש כאן את כל הפרטים שלי, פייסבוק, לינקדין, מייל ישיר. אנחנו מאוד נשמח גם לפגוש אתכם, הצוות המקסים שלי נמצא פה בשורה שנייה. נשמח אם תרימו יד שיראו אתכם. צוות, מדהים. אנחנו נשמח לפגוש אתכם ולהכיר וללמוד מכן עוד. תודה רבה לכולם ובהצלחה בהמשך היום.